זה יושב ומדבר איתי, כאן, בחדר, בלשכה שלי, ובהחלט יכול להיות שיש שמצלמה עוד פה. שיטת החקירה הסמויה הזאת בלתי נתפסת. לפני יותר משנה התקינה המשטרה מצלמה נסתרת והאזנות בלשכתו של ראש עיריית חדרה צביקה גנדלמן. חלק שאלו, ראש העיר, יש פה מצלמה? הוציאו את המצלמה, אמרתי, אני לא יודע. המצלמה תיידע הכל. קצת מביך. אבל זהו. כולם רואים איך אתה אוכל. הרי אני לפעמים גם שם, בכך 10 דקות, שם ראש על הכיסא, עוצם את העין. אתה חי בתחושה שאתה נמצא באח הגדול, אבל לבד. בצילומים הנסתרים מהלשכה תועדו גם ישיבות פוליטיות ופגישות עם יזמים. אלו הובילו בסופו של דבר למעצרו. החשד העיקרי, שוחד בחירות. מתן הטבות ליזם, תמורת תמיכה פוליטית. אני משוכנע ובטוח, אחד, שלא עברתי את העבירות שמיוחסים לי. האם היו טעויות, האם שגיתי? בהחלט כן, רק מי שעושה שהוגה. הסיטואציה של ראש עיר היא סיטואציה מאוד מאוד מורכבת. אחרי המעצר וחודש וחצי שבמהלכו הורחק מהעירייה, הוא חוזר ללשכתו ומדבר בפעם הראשונה. אני מצפון שקט ולא סטיתי או בגעתי בערכיי, עליהם חינכתי דורות של מפקדים. זה אותו צליקה, עם אותם ערכים, עם אותו חזון שדיבר על תואר שלטון. לחוקרים הוא אמר שהפגישות שהם טוענים שיש בהם מעשים פליליים, הם בתחום המגרש הפוליטי הלגיטימי. תשים מצלמה במשך שנה על כל בעל תפקיד. על כל בעל תפקיד. תמצא אצלו מידע כזו או אחר. שיקום הצדיק שיגיד שהוא יושב, שהוא במשך 365 יום בשנה, לא עושה קמצות של עבירה. לא במכוון, גם בידיעה. אף שגלדלמן לא יכול עדיין להיכנס לכל פרטי החקירה, הוא מדבר כמעט על הכל. גם על הפטרון הפוליטי יאיר לפיד, שהשעה אותו מהמפלגה ביום שנעצר. זאת לא מנהיגות. אני אפילו לא נכנס לעניין של האם זה שעצרו אותי לחקירה זה כבר מטיל באשמה. לא יכולת לחכות 4-5 ימים, לקרוא לי, להסתכל לי בעיניים, להגיד לי צביקה זה לא בסטנדרט של המפלגה, והייתי מנותק קשר, שעתיים אחרי אני פוגש את העורך דין שלי, הוא נותן לי חיבוק, ואתה יודע מה האמירה הראשונה שהוא אומר לי? הוא אומר, תגיד לי, שראש המפלגה שלך לא יכל לחכות שהגבייה שלך תתקרר קצת? גלדלמן לא האמין שזה קורה דווקא לו, שהוא, שהתמודד בהנפת דגל טוהר המידות, ימצא את עצמו בתא המעצר. הוא סבור שאת החקירה הניעו גורמים פוליטיים. פעלה התארגנות ששמה לה למטרה שצביקה לא יהיה ראש עיריית חדרה הבא. מה זאת אומרת? לאחר שיצאתי מהמעצר, פגשתי מישהו. אומרתי, תשמע, אני צריך לספר לך סיפור. 5 ימים לפני המעצר קיבלתי טלפון ממישהו שאנחנו מכירים. סוקר, או חברת סקרים מאוד מפורסמת בארץ, והוא מקבל הזמנה לסקר. אחת השאלות שהדליקה לו תנורית לסוקר, זה, אני רוצה לשאול שאלה, מה קורה אם צביקה לא רץ? 5 ימים לפני המעצר שלי, יש מישהו שבודק את האופציה שצביקה לא רץ. זאת אומרת שיכול להיות שהיו גורמים שידעו שאתה הולך לייצר? אני אומר לך בוודאות שכן. מערכת הבחירות בחדרה תתקיים בתחושת דז'ה-וו. לפני 5 שנים היה זה גנדלמן שהתמודד מול חיים אביטן שהיה בחקירה. הפעם הגלגל התהפך. בהחלט ביקרתי את זה. גם מבקרים אותי, ואני מניח שעד הבחירות ימשיכו לבקר אותי, יריביי, ויעשו בזה שימוש פוליטי. התושבים, קודם כל גם אני לומד. למדתי דבר אחד, שבסוף בסוף התושב שופט אותך על מה שעשית. גנדלמן רוצה להוכיח לציבור גם שהוא חף מפשע וגם שהוא ראוי לכהונה נוספת. זו אולי הסיבה שהדיון בהארכת מעצרו לא עסק כמעט כלל במספר ימי המעצר ובתנאים, אלא בבקשות עורך דינו ליאור אפשטיין להוריד את סעיף השוחד מבקשת המעצר. הדבר המשמעותי שהיכה בי זה המילה שוחד. שוחד מבחינתי זה מה? זה כסף? זה מעטפות? אני צביקה גנדלמן שוחד. אתם לא מוכן לקבל את הדבר הזה. המילה שוחד ירדה, זה עבר שוחד בחירות. הסיפור של חדרה הוא אולי מקרה מייצג של רשויות מקומיות רבות שבהן מועמדים נמצאים בחקירה. המקום שבו המתח שבין המלחמה בשחיתות לחזקת החפות מגיע לשיא. מעניין לשמוע רועי ינובסקי, מה אומרת תגובת יש עתיד בערב הזה? כן, אז נוכח הדברים האלו של גנדלמן על יאיר לפיד, על ראש המפלגה, כך נמסר לנו מי יש עתיד.
בזמן שבמפלגות אחרות מוחאים כפיים למורשעים ונחקרים, אנחנו מאמינים שאי אפשר לנהוג כאילו לא קרה דבר למול חקירה פלילית, וכך הם אומרים, כל איש ציבור שנפתחת נגדו חקירה פלילית יושעה מהמפלגה עד לבירור העניין, והם מוסיפים מובן מאליו שאנחנו מאחלים לצביקה גנדלמן שתוכרח חפותו, ואם כך יקרה נקבל אותו בחזרה בזרועות פתוחות. בקיצור, בשלב הזה מתנערים ממנו. תודה רבה, רועי.